Erev Tov, Dudu. Erev Tov. Ma shlomcha? Baruch Hashem, Shevach Lael. התחלתי לצאת לבית הכנסת. אוקיי, יופי, יופי. שומרים שם על המרחק? כן. יופי, יופי. טוב, אני עדיין זהיר, בעזרת השם נוכל לחזור. מחכים לך. תודה, תודה רבה. אני מתגעגע. אבל בבית אני זוכה להתפלל ותיקים. יפה. ותיקים כמו שצריך, בנץ החמה. כן, הבנתי. הנה אתה. כן. אברהם הגיע. שלום אברהם. טוב, הגיע, הגיע הזמן רבותיי, זה עכשיו 8. שלום אלי, שלום. שלמה, שלום עליכם, ברוכים הבאים. ערב טוב. יופי. טוב, טוב לראות אתכם. אני אבקש, מי שמקשיב, שישב בשקט ולא לזוז הנה והנה. אני רוצה קודם כל, בשם כולנו, לאחל רפואה שלמה לדני, חברינו, ידידינו דני. הוא עבר איזה פרוצדורה, ובעזרת השם הוא עכשיו מתושש. אז אם תוכלו להתפלל בעד דני בן פנינה, שיהיה לו רפואה שלמה. אוקיי, יש לי בעיה, אבל יש לכם גם כן בעיה. אני לא לבד בבעיה הזאת. מהי הבעיה? הבעיה היא הפרדוקס האקזיסטנציאלי של כל אדם. מה הכוונה? יש סתירה built in בכל בן אדם. סתירה שכבר מופיעה בבריאת העולם, בבריאת האדם. ויצא השם אלוקים, ויצא אלוקים את האדם עפה מן האדמה, ויפח ביפיו נשמת חיים. אז הנה אנחנו עפה מן האדמה, מה יכול להיות יותר נמוך, יותר שפל, יותר בזוי, מעפה מן האדמה? כולנו דורכים על עפה מן האדמה. מאידך, נשמת חיים, ויפח ביפיו נשמת חיים, והזוהר הקדוש אומר שמי שנופח מעצמו, מעצמותו הוא נופח. אז יש בתוכנו נשמת אלוקים, נשמה ממש, חלק אלוקה ממעל, כמו שכתוב בספר תניא. אז איך אנחנו יכולים להסתדר עם להיות גם עפה מן אדמה, וגם להיות נשמת חיים? זה ממש סתירה מאוד קשה שכל בן אדם מתמודד איתה. דוד המלך כבר הכיר את הבעיה הזאת במזמור ח'. אני חושב שכולנו מכירים את המזמור הזה. איפה שכותב דוד המלך, כי ארא שמך מעשה אצבעותיך, ירח וכוכבים אשר כוננת. מה גודלו מעשיך השם? קדוש ברוך הוא ברא את כל העולם, את הארץ, את השמיים, הכוכבים,
הגלקסיות, אין ספור, אין ספור כוכבים. אני לא יודע כמה כוכבים יש, אבל מה שמעתי שהאסטרונומים אומרים שיש מיליארד, יש מיליארד כוכבים בגלקסיה שלנו, ויש עוד מיליארד גלקסיות. מיליארדים. אז יש לנו מתמטיקאי פה שיכול לעשות את החשבון בשבילנו, אבל במילים פשוטות זה הרבה, הרבה. ומי ברא כל אלה? הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא. שאו עיניכם מרום, וראו מי ברא את אלה, זה הקדוש ברוך הוא. זה מה שאנחנו רואים, כי ראה שמך מעשה אצבעותיך, ירח בכוכבים אשר כוננת. אז מה אנחנו בתמונה העצומה הזאת? מה אנחנו? ממשיך. מה אנוש כי תזכרנו, ובן אדם כי תפקדנו. אנחנו כמו חול על שפת הים, אנחנו כמו פיסת אדמה, כמו עפר, עפר מן אדמה, לעומת הקוסמוס הענקי הזה. אבל בפסוק הבא עומד דוד המלך, ותחסרהו מעט מאלוהים, וכבוד והדת תעטרהו. תמשילהו במעשה ידיך, כל שטה תחת רגליו. וואו, אדם הוא גדול, כל שטה תחת רגליו, מעט מאלוקים. מה יכול להיות יותר גדול מזה? אז הנה, זאת נגיד הדיאלקטיקה של האדם. גדול וקטן. גדול, מאוד מאוד קטן. גם במעשה בראשית כתוב, ויברך אותם אלוקים, והיום אלוהם אלוקים, הוא ובוא ומילאו את הארץ וכבשוה. אדם צריך למלות את כל העולם, ולכבוש את כל העולם. מה זה לכבוש את כל העולם? זה לכבוש את הטבע, לכבוש את חוקי הטבע. להגיע לירח, למאדים, להגיע לגלקסיות אחרות, למצוא תרופות לכל המחלות, זה לכבשוע. זה משימה גדולה מאוד שניתנה לאדם. ונזה הבריאה. אבל חזל אומרים, אם אתה לא זוכר, אל תשכח שיתוש כדמוך. היתוש הקטן, הוא בא לפניך. אתה אחרון בבריאה, לא ראשון. אז אדם הוא שיא הבריאה, אחרון בבריאה. זה הדיאלקטיקה. על זה כותב הרב זצ"ל בספר איש ההלכה. יש לנו share screen, ויש לנו את העמודים. אני מחפש מתנדב שיכול לקרוא מפה, מברם איש ההלכה מצא את הכתוב השלישי. יש לנו מתנדב. לא כולם ביחד. שלמה, אתה פה? כן. אתה רוצה לקרוא בשבילנו? כן, בעמוד הראשון, כן. 64, רק כן. דבר אחד שלמה, תקרא קצת לאט לאט, כי העברית שלי לא כל כך טוב. כן. אוקיי. בסדר. ברם, איש ההלכה, מצא את הכתוב השלישי ההלכה. גם הוא סובל משניות זו ומקרע נפשי זה, אבל הוא מאחד את הקרעים על ידי מושג ההלכה והדין. עכשיו, החלק הראשון, יש כאן שני קטעים באים. הקטע הראשון מדבר על שפלות האדם, והקטע השני מדבר על גדלות האדם. גם איש ההלכה עומד ביום הכיפורים, עם דמדומי חמה, כשהיום הגדול והקדוש שוקע בים להבות של עוד ונצח, הוא מתפדל לפני קונו על חטאיו.
הוא מתחיל ואומר, מה אנו מחיינו, מה חסדנו, מה צדקותנו, מה ישועתנו, מה כוחנו, מה גבורתנו, מה נאמר לפניך השם לוקנו ולוקי אבותינו. הלא כל הגיבורים כאין לפניך, ואנשי השם כלא היו, וחכמים כבלי מדע ונבונים כבלי השכל, ורוב מעשיהם תוהו, וימי חייהם מבל לפניך, ומותר האדם מן הבהמה עין, כי הכל עוול. ומהו האדם לאמיתו של דבר, לגבי הוויה הגדולה, ומעשה מרכבה. מהו ערכו בהשוואה לפרוצס הקוסמי? מהו לגבי תבל ומלואה? מהו ביחס לעולמות גלויים וסתומים? והכתוב הראשון, באו מנקר בליבו ומוחו. יראה שמך מעשה אצבעותיך, ירח וכוכבים אשר כוננת. מה האנוש כי תזכרנו, ובן אדם כי תפקדנו? ופחד כמוס תוקף אותו. אימה הגדולה קופצת אליו ומבטלת את ישותו ואת אנוכיותו. נחשול של ייאוש וביטול עצמי עובר עליו. זה הפן הראשון של האדם. זה הפן הראשון. מה אנוש כי תזכרנו, ובן אדם כי תפקדנו. עכשיו, לעומת זאת, ממשיך הרב. רם בא בשעה מנתנסת במוחו מחשבה אחת. אם מותר האדם עם הבהמה עין כי הכל עוול, יום הכיפורים מה טיבו? מחילה וסליחה מהרושן. עבודת היום, ייחוד הכהן הגדול עם קונו בבית קודשי הקודשים, מה מטרתם? קדושת היום שהיא מחפרת, מה עניינה ומהותה? מושג חטא ואבון מצד אחד וחובת התשובה מצד אחר? למה באו? הלא ההלכה הציבה את האדם בטבורו של עולמה. ויום הכיפורים עצמו מעיד על זה, ואם כך, איך אפשר לכתוב לכתוב הראשון להתקיים? ותוך כדי דיבור באים הכיסופים והגעגועים לאלוקים, ללן בסתר בצל שדי, ומבצרים את עמדת האדם. הרי הווייתי מידע על ערכי. הרי אני בן עולם שדמות דיוקנה של השכינה משתקפת בו. הרי אני לומד את התורה, כלי שעשועיו של הקדוש ברוך הוא. והעליונים נחשפים לקבל תורה מפי. הרי אני מתרפק עכשיו על דודי ואוהבי. איש ההלכה מוצא תכף את גאולתו, ואישור הווייתו בתודעה זו, הוא מתחיל ואומר, אתה ידלת אנוש מראש, ואתה קריאו לעמוד לפניך. בין רגע גדלה קומתו עד לשמיים. במעוף עין נהפך השפל שביצורים לבחיר הברואים, שהקדוש ברוך הוא ידילה הוא מראש, ויקראו לעמוד בפניו. עמידה לפני השם, כמה ערכה עצמית יש כאן. כמה גאות ועוז לובש איש ההלכה בשעה שמבטא את הדברים הללו. כמה עוצמה וגבורה ספונים וגנוזים בשלוש מילים אלו. האדם עומד לפני השם. ועתיק יומין מחייב את הווייתו וקיומו של האדם. תודה רבה שלמה, תודה רבה לך. תודה. Close this. Don't close it. הלו, שומעים אותי? שומעים. שומעים, אוקיי, בסדר גמור, יופי. אז תודה שלמה. עכשיו אנחנו נמשיך הלאה. אז מה זה עושה? יש לנו מתח. זה מתח בין העפה מן האדמה ובין הנשמת חיים. המעט מאלוקים ומה אנוש תזכרנו. זה המתח שיש בכל אחד ואחד מאיתנו. אז מה זה עושה? מה זה עושה לאדם? אדם חייב להיות בשליטת עצמו. זאת אומרת, על ידי שליטה עצמית, אדם יכול להתמודד עם שתי התכונות שלו. ושליטה פירוש בכל האדם, בכל מה שיש באדם. הוא צריך לשלוט על הידיים שלו, עם המעשים שלו, מה הוא עושה עם הידיים שלו. הוא צריך לשלוט על הפה שלו, על מה הוא מדבר, שלא ידבר לשון הרע, שכן ידבר בתפילה, שכן ידבר בתלמוד תורה. במוח שלו גם צריך לפעול את המוח למחשבות טהורות, מחשבות טובות, מחשבות תורה, שליטה למוח. גם צריך שליטה על הלב, שליטה על האמוציות של האדם,
זה מה שצריך. ויש בתורה מצוות, מצוות תעשה וגם מצוות לא תעשה, הקשורות ללב של האדם. למשל, לא תחמוד, זה קשור ללב. לא תטורו אחרי לבבכם, קשור ללב. לא תשנאת אחיך, לא תשנאת אחיך, לב. ואהבת את השם אלוקיך, ואהבת לרעך כמוך. כל אלה מצוות הקשורות ללב, הרגש. והאיש ההלכה הוא שמסוגל לשלוט על הרגש שלו. אני רוצה להביא לכם כמה דוגמאות, גם מהספר וגם ממקורות אחרים, עניין של איש הלכה השולט על הרגש שלו. וכאן אני קורא בספר, אין לכם את זה, אבל אני אקרא. איזה דף? יש לך את הדף, זה עמוד 75, באמצע. כתוב ככה, איש ההלכה לא יצא במחולות בליל התקדש חג, ליל התקדש חג זה ליל פסח, ולא יזעק בתפילתו בימים הנוראים, אבל אין עובדה זאת אומרת, כי איננו מתלהב על ידי קדושת היום, ואין לו חוויית הדת הכבירה. איש ההלכה המכיר את קדושת היום, שעיצומו של יום מכפר, היודע דיני הפסח והלכות קדושת הלילה המחייבתו במצוות יתרות, בשירה, במצה, במרור, בסיפור יציאת מצרים וכו', אינו משולל חוויה דתית עזה ואיתנה. חוויה זו באה אומנם על ידי הסתכלות קונטמפלטיבית, זה הרהורי, מחשבתי, אבל אינה נופלת על ידי זה בערכה מחוויית איש הדת הכללי. צנועה היא חוויה זו, בעלת בושת פנים ואצילות יתרה, אבל חזקה וחלמיש צור. מה שהרב אומר, שאיש הלכה, הוא חוגג את החגים, הוא חוגג בשמחה, אבל זה בשליטה, הוא שולט על הרגשות שלו. זו דוגמה אחת. יש עוד דוגמה של הגאון מווילנה, שאני מביא את זה בספר מעשה רב, זה ספר הלכות של הגאון מווילנה. וכתוב שם, מדובר כאן איך הגרא, הווילנה גאון, חגג את שמחת תורה. ובשמחת תורה היו מקיפים הבימה עם הספר תורה שבע פעמים, אין פוחתים מהם, אבל מוסיפים עליהם, וכולי וכולי. כתוב, ולא היה אוכל ספר תורה בידו, אך היה מספק כף על כף. הוא זל היה הולך לפני הספר תורה, שמח מאוד, ברוב עוז וחדווה. בחוכמת אדם תאיר פניו כלפיד אש בוערת. מספק כף על כף, מפזז ומקרקר, בכל עוז, לפני הספר תורה. ואחר סיום המשוררים החרוס, אמר הוא אחריהם. וכשהוחזה הספר תורה לארון הקודש, שוב לא היה שמח כל כך, רק כמו שעה יום טוב. זה השליטה על, על האמוציות שלו. מתי שהספר תורה לפניו, זה שמחה בלי גבול. ברגע ששמים את הספר תורה בתוך ארון הקודש, הוא חוזר לשמחה רגילה. עוד דוגמה, את זה אני שמעתי מהרב זצ"ל, זה היה ליל שבועות, וטלגרמה הגיעה לרב חיים מוולוז'ין. היה באמצע הריקודים, היו רוקדים בליל שבועות, ממש בשמחה, ושליח הביא טלגרמה, פתח את זה, קרא את זה, שם את זה בכיס, צריך לרקוד כמו כולם. במוצאי שבועות, זאת אומרת יום טוב שני, במוצאי יום טוב שני של חג השבועות,
הוא עוד פעם הוציא את הטלגרם, קרא, הוא פרץ בבכי. מה כתוב שם? שאחותו נפטרה. במשך כל החג, יומיים, אף אחד לא הכיר שום צער, שום אבל, שום בכי, הכל היה בפנים, הכל הוא החזיק את זה בפנים. הוא לא הראה את זה לאחרים, ולא הראה את זה אפילו לעצמו. למה? כי זה שמחת יום טוב. בשמחת יום טוב לא מתאבלים. כוח אדיר של שליטה על האמוציות של האדם. ועוד דוגמה של שליטה על אמוציה, הרב זצ"ל סיפר שכשהוא עזב את הבית לנסוע לברלין, ללימודים שם, הוא עמד על יד הפלטפורם של הרכבת עם אביו, והרכבת באה, והייתה פרידה בין הרב לאביו. איך נפרדו אחד מן השני? האבא הושיט את היד, תקע את כף של הרב, אמר לו שהשם יהיה איתך. לא חיבוק, לא נשיקה, הכל היה בפנים, הכל היה בפנים. ורב אמר, אני יודע שאבא אהב אותי, אין ספק, אבא אהב אותי, מאוד מאוד, אבל הוא לא הביע את זה, הוא לא הביע את האמוציות שלו, הוא שלט עליהם והכניס אותם בפנים ולא בחוץ. זה דוגמה קלאסית של איש הלכה. יש באמת הלכה שדורשת שליטה הזאת. לדוגמה, נגיד שאדם נפטר אבא או אמא שלו. זה היה ערב חג. קברו את האבא או אמא ערב חג. חוזרים מהבית קברו, יושבים שבעה זמן מועט, אפילו 5 דקות, ואז החג מבטל את האבלות. אין שבעה. פשוט אין שבעה. ולא רק את זה, אבל האבל הזה חייב לשמוח, לקיים מצוות ושמחת בחגיך כמו כולם. זה מה שהלכה דורשת. אני יודע שזה קשה. מה הרעיון מאחורי זה? הלכה אומרת ששמחת רבים דוחה את אבלות היחיד. שמחת הרבים, זה אתה חלק מכלל ישראל, זה הרבים, האבלות שלך זה דבר מאוד פרטי, זה שייך רק לך, שמחת רבים דוחה את אבלות היחיד. הרב עצמו נפטר בחול המועד פסח. בחול המועד פסח. הרב, כן. כן, הוא עצמו נפטר בחול המועד פסח. כן. נכון, נכון. אז האבלות נדחה לאחרי החג, 7 מטר אחרי החג. אבל אני אספר סיפור אישי. זה היה בשנת 1967, ואימי, עליה השלום, נפטרה בי' ג' ניסן. הקבורה הייתה י' ד' ניסן. אני לא צריך להגיד לכם שזה ערב פסח. אז הייתי בבית הקברות, עברנו את אמא, עליה השלום, חזרנו הביתה, התלבשתי לחג, ישבתי ארוך את הסדר ליל כזה. כמה שקיימתי שמחת יום טוב באותה שנה, אני לא זוכר, זה כבר הרבה שנים, אבל אני אגיד לכם, זה היה מאוד מאוד קשה, מאוד.
מאוד מאוד קשה. אני ידעתי שאני חייב לצמוח, ניסיתי כמה שאפשר, אבל כמה שצלחתי אני לא יכול לשפוט. אבל זה מה שההלכה דורשת, שליטה על הרגש. זאת אחת התכונות של איש ההלכה. אני רוצה להסביר עוד תכונה אחת, שזה לא פחות חשוב, וזה תכונת האמת. האמת. יש סיפור שהרב מביא בעמוד 79 על רדיפת האמת של רב חיים בריסקה, זה הסבא של הרב. כתוב ככה, מעשה ברב חיים איש בריסק, שנזדמן עם גדולי ישראל לפונדק אחד, בפטרסבורג. אלי, אתה רוצה לקרוא? יש לך את הספר. רוצה לקרוא? לא, אוקיי. שנזדמן עם גדולי ישראל לפונדק אחד, בפטרסבורג הבירה. עלתה על הפרק שאלת התינוקות הבלתי נימולים, אם שמותיהם ראויים לספח על רשימת היהודים בפנקסי הקהילה. Okay, אתם שומעים את השאלה. היו יהודים שם בבריסק שלא היו שומעי תורה מצוות. עד כדי כך שלא רצו למול את בניהם. פשוט. אז הפנסי העיר רצו לא להכניס את שמות הילדים בתוך הפנקס. הקהילה, כי הם לא נימולים. זה מה שהם החליטו. ננו כל הרבנים יאמרו בוודאי, אסור לרשום אותם בספרי הקהילה, כי הלא לא נימולים הם. מה הכוונה? כמובן, הכוונה היא להכריח את כל אב שימול את בנו, כי הוא רוצה שהשם של הבן שלו יופיע בפנקה של הקהילה. זאת הכוונה, כוונה טובה, אבל האם היא כוונה צודקת? עמד רב חיים הרגליו ואמר, רבותיי, הראו לי את ההלכה האומרת כי הראל אינו בכלל ישראל. אני יודע שהראל אסור לאכול בקודשי מקומה, אבל אינני יודע שאינו קדוש בקדושת ישראל. זאת אומרת, תינוק שלא נימול, יש לו קדושת ישראל כמו כל יהודי. אמנם, אם הגדיל ולא מל את עצמו, הרי הוא חיים קרים ברם. אם הוא אוכל חלב ודם ומחלל את השבת, חייבים קרית. מדוע החמלתם ערל והקלותם במחל לשבת? מחל לשבת אתה כותב בפנקס, אבל ילד, תינוק שלא נימול, אתה לא רוצה להכניס בפנקס. זה לא בסדר, זה לא נכון. עד רבה, התינוק עדיין לא חטא כלל וכלל, רק אביו לא קיים את חובתו. כך, זה היה המעשה. אז אומר זה הרב, מבחינה פוליטית ומשום הוראת שעה, מנקודת מבט מעשית, בוודאי שצדקו הרבים. אבל לפי ההלכה התורה, צדק רב חיים. הוא לא הקריב את האמת בהלכה, אפילו לשם התגשמות, אידיאה נערצת. זאת אומרת, ההלכה היא הקובעת, לא הנסיבות מסביב. מהי ההלכה? הלכה לאמיתה של תורה. ועוד כתב הרב, בעמוד 82, לגבי בי על בית הכנסת. עכשיו אם אני אזכר למצוא את ה... אתם מראים רבותיי, בלי חיה אני אבוד. אוקיי. אוקיי, רואים את זה? רואים קודם את העמוד? אוקיי, יש מי שמתנדב לקרוא?
ניתן חופשה לשלמה. רבי יעקב, אתה פה? You want me to try? It's fire. Fire, את רוצה לקרוא? למה לא? אין בית הכנסת. אין בית הכנסת תופס מקום מרכזי בדת הישראלית. היהדות הליברלית, כשגירשת השכינה מתוך חיי ישראל, יחדה למקום בהיכל, טמפל, והציבה אותו בטבורה של הדת. הלכה, היהדות הנאמנה, המכניסה את שכינת קהל אל תוך העולם המוחשי, אינה סובבת סחור סחור לבתי כנסיות ובתי מדרשות. הם בכלל מקדש מעט. המקדש האמיתי הוא תחום החיים היומיומיים שבהם מתקיימת הריאליזציה של ההלכה. גדולי ישראל, אישי ההלכה, מסירים בתפארתם המוסרית ומאצילים הוד והדר על חבורתם, חיבורתם. קצר הגיליון מלהשתרע אם אתחיל לספר למשל על דבר הנהגתו של רבי חיים בנוגע למעשיו לשם התגשמות האידיאה של הצדק והיושר. רצוני לציין רק עובדה אחת בחתימת פרק זה. מעשה, ושני יהודים מתו בבריצק ביום אחד. בשחרית מת סנדלרני, שישב כל ימיו באחת הסמטאות האפלות, וכחסות היום הלך לעולמו העשיר העירוני. על פי ההלכה חייבים לקבור ראשון את מי שמת ראשון. ברם, אנשי החברה קדישה, שקיבלו סכום הגון מיושעי העמיד, החליטו לטפל בראשונה במת השני. כי מי יתבע אל בנו של המת העני? כשסיפרו הדבר לרבי חיים, התרא בהם על ידי שליח בית דין, שלא יהנו לעשות דבר מחפיר כזה. חברי החברה מיינו להיזקק לפקודת הרב ופתחו בקבורת השיר. לקח רבי חיים את מקלו, כיתת את רגליו לבית הנפטר וגירש את המתעסקים החוצה. רבי חיים ניצח, העני נקבר קודם לשיר. שונאי הרב רבו וגדלו, כך נהגו אישי ההלכה האמיתיים, שמדרשם ומעשיהם התמזגו יפה יפה. תודה רבה, חיה. Okay, עכשיו אנחנו חזרנו, יש כוח גדול. Okay, אני אסיים את השיעור עכשיו עם מעשה שהיה. לפני הרבה שנים. הרב העביר שיעור בגמרא, ואחד מהתלמידים העז לפרש את הגמרא איך שהוא הבין אותה. הרב אמר, הרב פשוט חתך אותו, כאילו הוא דיבר שטויות. טוב, הרב הביא את השיעור איך שהוא הבין את הגמרא. סוף השיעור כולם התפזרו, וכרגיל רוב התלמידים רצו לקפיטריה לאכול משהו, לשתות משהו. אלי, אתה זוכר את הגריסי ספון? זה קפיטריה שהיה מול ישיב אוניברסיטי. אז ישב שם הבחור הזה ושותה קפה. הוא מרגיש שמישהו עומד עליו. הוא מרים את העיניים,
מי זה שעומד עליו? זה רב סולובייצ'יק. הוא כמעט קיבל התקף לב. מה עושה הרב בתוך קפטריה? אף פעם הוא לא נכנס לקפטריה. הרב אמר לו, you are right, you are absolutely right, והלך. זאת אומרת, אחר כך הרב חשב על מה שהתלמיד אמר, הגיע למסקנה שהוא צדק, והוא הגיש שהוא חייב לספר לו, להגיד לו, כי זאת האמת. זאת האמת של הרב זצ"ל. אז למדנו היום, התחלנו עם הבעיה המרכזית של כל בן אדם. אנחנו מחולקים, נקראים, עפה מן האדמה ונשמת חיים. ואיך אנחנו יכולים להתגבר על הסתירה הזאת? זה על ידי שליטה עצמית. וראינו את השליטה בנושא של הרגש, וגם שליטה בנושא של האמת. אלו שתי תכונות של איש ההלכה. אני רוצה לסיים, כמו שהתחלנו, באיחולים לרפואה שלמה, ידידנו דני בן פנינה, שיהיה לו רפואה שלמה בתור שאר חולי ישראל, ובתור שאר חולי העולם. אמן. כל החולים בכל העולם, יצאו מגיץ על מוות. אמן. יחזרו לשלום לביתם. אמן, אמן. אני מאחל לכולם שבת שלום וברך. תודה רבה, תודה רבה שהייתם איתנו. אני מאוד שמח לראות אתכם, כולכם. תודה רבה. שבת שלום. שבת שלום. שבת שלום. שבת שלום, תודה רבה, הרב ראובן. תודה רבה לכם, שבת שלום. תביאו חברים בשבוע הבא. חזק וברוך לברובן. יש מקום, יש מקום. תודה רבה לכם. תהיו בריאים. שבת שלום. ביי ביי.